שאלה ששואלת אותנו לא יודע מה כתוב פה. מעיין מגוש עציון. האם מותר למרוח לק על הציפורניים בימי ספירת העומר? והאם מותר לפתח תמונות של חתונה בזמן העומר? ובכן, שתי הדברים מותרים, גם גם למרוח לק על הציפורניים וגם לפתח את כל סוגי התמונות, אין שום בעיה, כולל תמונות של חתונה ותמונות של טיולים, ואז זה הדרך. חזק וברוך.